אז רישום לקנבה לחינוך, נושא כאוב, בואו נראה איך פותרים את זה. שלב ראשון אני ממליצה ליצור פרופיל בכרום, לפתור לכם המון מהבעיות. איך עושים את זה? אני מראה. פותחים את הכרום ולוחצים על תמונת הפרופיל שלכם מצד שמאל, יכול להיות שלא תהיה תמונה אלא ראשי התיבות של השם שלכם וזה בסדר, פשוט תלחצו שם. תדפדפו למטה וממש מתחת לאפשרות של אורח, תהיה לכם אפשרות של הוספה, תבחרו בה. תבחרו כניסה על מנת להגדיר את הפרופיל, וכאן בכתובת המייל תכתבו את הכתובת הבאה a@edu.org.il. אל תיבהלו, אתם לא צריכים לזכור את כל הכתובת שלכם, זה בהחלט יספיק. שימו לב לשלב הבא, הזדהות אחידה. תגיעו לחלון הזדהות האחידה ותיכנסו באיזו דרך שנוחה לכם, כניסה עם קוד חד פעמי או דרך קוד משתמש בסיסמה, זה לא משנה, תגיעו בדיוק לאותו מקום. ובשלב הבא תצטרכו לאשר את החשבון. בלחיצה על כפתור ההמשך מאשרים, ובעצם פתחתם פרופיל בכרום של החשבון הארגוני שלכם, זה כל כך יחסוך לכם את הבלגן. שימו לב לחלק הבא. באותו דפדפן שפתחתם את החשבון החדש שלכם בכרום, פיתחו את אתר קנבה וייכנסו אליו. ובואו נפתח עכשיו חשבון קנבה בפרופיל החינוכי שלכם. בדף הבית תתבקשו להירשם, ופה תבחרו Continue with Google, המשיכו עם גוגל. פה תבחרו את החשבון החינוכי של משרד החינוך, שימו לב, החשבון שהרגע נרשמתם אליו, המשך בתוך, ויש לכם חשבון קנבה, שימו לב. אבל עוד לא סיימנו, חסר לכם עוד שלב. בדף הבית, למעלה, בוחרים בקטגוריית חינוך. אתם רואים זרקור על עיצובים עסקים חינוך, בחרו חינוך וכאן מורים ובתי ספר. פה תבחרו את הסגול, teachers, מורים, get verified. בעצם מה שנעשה פה זה נאשר את העובדה שאתם מורים. בחלק הזה אתם צריכים להוסיף את הפרטים שלכם, שם פרטי, שם משפחה, וכן שם בית הספר, הכתובת שלו. שימו לב, במידה ואחד מאנשי הצוות כבר פתח בית ספר, יכול להיות שיצטרכו ליצור איתו קשר. אם לא, פשוט בחרו מתוך הרשימה שקיימת. וכמובן, לחצו המשך. במידה ותתבקשו, העלו מסמך אישור. את המסמך הזה ניתן בלחיצת כפתור להוריד מפורטל עובדי ההוראה. העלו את הקובץ, לחצו על שלח, ושימו לב, האישור אינו מיידי, במידה ולא נעניתם כעבור כמה ימים, כדאי מאוד לפנות לתמיכה בקנבה. בדרך כלל הם עונים אחרי כמה ימים, ואחרי האישור יש לכם חשבון חינוכי. לא בטוחים? בואו תנו לי רגע לעשות לכם סדר. איזה חשבון יש לי בקנבה? כמו שאתם רואים, לי יש 3. אז ככה, בדף הבית למעלה, מצד ימין בעברית, כמובן, תגלו את התשובה. אם אתם בחשבון פרו עסקי, כמו הסגול פה, יופיע לכם המילה פרו, אוקיי? אם החשבון שלכם הוא חינוכי, תופיע לכם המילה חינוך. אם החשבון שלכם הוא אישי, חינמי, תופיע לכם המילה free. ככה תדעו בעצם איזה חשבון יש לכם ואיך להתנהל מול זה. אז אני מאחלת לכם הצלחה בפתיחת החשבון החינוכי.